1,080,000 משפחות ייפגעו תחת ערפל הקרב של לאום על החרדים, ואמרתי את זה לציבור החילוני, לא לחרדי. אני לא באתי לזעוק אצל החילוניים על זה שהוא פוגע בחרדים, על זה שאדם מדבר נגד ילודה זה נגד חרדים, ואין דבר כזה בכל העולם, זה כאילו בוכים על החרדים. טוב, יצא לי בעוונותיי הרבים לראות היום את העיתונים הגדולים במדינת ישראל, לפחות את העמוד הראשי והכותרת הראשית, וחשכו עיניי אחרי תקופה ארוכה מאוד שלא... לא, זה מה שהם עשו, זה מה שהוא רצה וזה מה שהם עשו, אבל אני אומר לך שבסופו של יום זה לא יעזור לו, כי גם הציבור החילוני, הייתי גם עכשיו בטלוויזיה בערוץ הראשון, כולם אמרו את זה, שבסופו של יום הציבור ישאל אותו, זה תפקידך כשר אוצר להתעמת עם החרדים, או להביא פתרונות כלכליים. הרב אייכלר, אני רוצה לשתף אותך באיזשהו מידע יחד עם הציבור, ולשאול אותך אם אתה מופתע. אנחנו מדברים עכשיו על עמותות. עמותה הזו היא לא חברה שעובדת קשה ומרוויחה כסף, אלו עמותות שמקבלות כמובן תרומות. ואני רוצה לשאול, האם אתה חושב שבין 10 מקבלי השכר הגבוה ביותר בעמותות בישראל, 10 אנשים שמרוויחים הכי הרבה כסף מעמותות, יש אדם אחד חרדי? אין אחד חרדי. אני רק רוצה לומר ככה למאזינים שיש רשימה של 10 עמותות, המכון הישראלי דמוקרטיה, עמותת ניצן, האגודה למען החייל, ידיד, האגודה למלחמה בסרטן, אילן, לתת, המועצה לישראל יפה, המועצה הלאומית לשלום הילד והחברה להגנת הטבע. כל אלו, המנכ"לים שלהם מקבלים בין 1.5 מיליון שקל ל-346,000 שקלים. העמותה הכי גדולה במדינת ישראל היא עמותת יד שרה, שבראשה עומד אדם חרדי, שהשכר של מנכ"ל העמותה מסתכם בשליש מהשכר הכי נמוך של החברה להגנת הטבע. לא, אילו זכינו, הייתה ליהדות החרדית, היה ליהדות החרדית מנגנון, שהיה מריץ לכל כלי התקשורת את הנתונים שהבאת עכשיו, שלא יהיה אזרח אחד, שלא יהיה מודע לכך, שגדולי המסיתים, אגב, חלק מהעמותה שהזכרת זה רפורמים כולם, רובם, שהרפורמים עומדים מאחוריהם, כמו המכון הישראלי לדמוקרטיה, שהכנסת ברוב הבלטה... המנכ"ל אריה קרמון משתכר 1.5 מיליון שקלים בשנה. והוא, הבר סמכה בכנסת, אני כבר שלחתי למכתב ליושב ראש הכנסת ריבלין בקדנציה הקודמת, למה הכנסת משתפת איתו פעולה כל הזמן, בשעה שהוא ממומן על ידי הרפורמים, והוא מוטה על ידי הרפורמים, והוא משרת את הרפורמים. זה לא יומן, אבל אין לנו, אתה רואה, איפה הכישלון שלנו ואיפה אפשר כן להאשים את עצמנו? זה שאנחנו לא לוקחים את הנתונים שהבאת עכשיו, ודואגים לכך. וצריך להשקיע בזה הרבה כסף, והרבה מאמצים במשך שנים. על זה דיברנו הרבה פעמים. עמותת ידיד זה לא אותו אדם שהלך לספר שהחרדים עשו בליל יום השואה בגן סאקר את ה... לא יודע, לא רוצה לומר בלי ידיעה, לא יודע. בוא נבדוק את זה, כדאי לך כיסם לבדוק את זה. צריך לבדוק, אבל המועצה לישראל יפה, יש כזו עמותה, שהמנכ"ל מקבל 364,000 שקל. יש עמותה שנקראת המועצה הלאומית לשלום הילד. יש עמותה שנקראת החברה להגנת הטבע. הם לא מחלקים שם כיסאות גלגלים, הם לא נותנים אוכל לעניים בעמותות. החברה להגנת הטבע נדמה לי אפילו ממומנת על ידי המדינה. סמנכ"ל החינוך בעמותה הזו, אני לא מדבר על המנכ"ל, מרוויח 346,000 שקלים. הרב גפני פעם גילה ששחר אילן ואורי רגב שעומדים בראש מסעי ההסתה המאורגנים בתקשורת הישראלית, מקבלים ביחד משכורת של משהו כמו 1 מיליון שקל או 1.5 מיליון. לא יאומן. סתם ככה נתונים שבסוף היום צריך שהציבור ברחבי מדינת ישראל ידע. אנחנו צריכים לא להאשים את עצמנו בזה שאנחנו כן מגיבים, אנחנו צריכים להאשים את עצמנו בזה שאנחנו לא מאורגנים. איפה כל המפלגות החרדיות בעניין הזה? למה אין גוף שיקח את הנתונים שהאבי הביא עכשיו וידאג לכך שיהיו עיתונאים שיפרסמו את זה בכל כלי התקשורת, שלא יהיה אזרח בישראל שלא ידע שרוב העמותות שעוסקות בחסד זה חרדיות, והעמותות שעוסקות בכסף למנכ"לים זה חילוניות. הרב ישראל אייכלר, תודה רבה וערב טוב. תודה לך.